כן, דני, אני אתחיל. ההרצאה שלנו על HTTP, אנחנו חילקנו בינינו את הנושאים, אני אדבר בעיקר על תולדות ה-HTTP ו-HTTP 1, 1.1, ההשוואות ביניהם, הדרים, קוקיז, כל הדברים שנוגעים לזה, ואני גם אדבר בסוף על WebSocket, זה נושא רשות שלא היה כלול בהתחלה, אבל הוא גם יעזור לי להדגים דברים שקשורים ל-HTTP, וגם לתת איזה טעימה מדברים אחרים שקורים כרגע. שאני יותר תתעסק גם בהדגמות של HTTP וגם ב-HTTP 2 ונושאים אחרים. אוקיי, אז אני יוצא לדרך, אוקיי? אוקיי, אני עושה share screen. אוקיי. רואים את המצג. כן. אוקיי, אז רק כדי לשים את הדברים בקונטקסט של רשתות, אנחנו נמצאים הרחק מעל השכבה הפיזית, מעל הלינקלר, אנחנו, HTTP עובדת על TCP IP, IP זה הנטוורק. אם זכור לי נכון, גם אתה נמצא הרחק. אני נמצא בהונקון כרגע, כן. אז פה 7:16 דקות, כן. קצת מאוחר, הכל בסדר. ערב טוב לך. תודה, תודה. יום חופש, יום ראשון זה יום חופש, אז הכל נחמד. אז אנחנו נמצאים מעל ה-TCP IP, ה-TCP זה בטרנספורט, ה-Network Layer זה ה-IP, ו-HTTP נמצא ב-Application Layer. קצת היסטוריה, אני מתחיל מ-HTTP 0.9, הפרוטוקול הוצע על ידי טים ברנרס-לי, כחלק מהעבודה שהוא עשה על Information Management System, מתי שהוא עבד כ-Fellow Researcher ב-European Organization for Nuclear Research, ב-CERN. אז פה יש ממש את המסמך המקורי, 1989. המטרה של הפרוטוקול הייתה פרוטוקול העברה של הייפרטקסט. עכשיו, היום אנחנו לוקחים הייפרטקסט כמובן מאליו, אבל מה זה בעצם הייפרטקסט? טקסט עם לינקים. הקונספט הזה שאפשר לקפוץ, אם עכשיו אני לוחץ פה על ה-TCP, להגיע למסמך אחר, זה הקונספט של הייפרטקסט, וה-HTTP הוא למעשה ה-Hypertext Transfer Protocol של ה-Hypertext Markup Language, אם תרצו, שזה HTML. שאלת מה קדם למה, ביצה ותרנגול, אז ה... הקונספט של הייפרטקסט קדם ל-HTTP, היה את SGML, שהוא קדם ל-HTML, שאותו טים עצמו הרחיב ל-HTML. ה-HTTP הוא למעשה חלק מארבע אבני בניין שמרכיבים את ה-World Wide Web, את הקונספט הזה, שזה פורמט טקסטואלי ל-Hypertext, שזה HTML, הנטוורק שמעביר את הקבצי HTML האלה, בראוזר, ובסופו של דבר יש לנו את הסרבר ששולח את, את הקבצים האלה. את ארבעתם טים פיתח כחלק מהעבודה שלו בצרן, והעבודה הזאת הושלמה לקראת סוף שנות לקראת סוף 1990. הגרסה הראשונה של HTTP בדיעבד נקרא 0.9, אף אחד, זה שם שניתן לאחר מכן, מתי שהיא המשיכה להתפתח. היום היינו אומרים שזה פרוטוקול של Keep it simple stupid. היה לו רק פקודה אחת, פקודת get ואיזשהו endpoint למסמך, זה בעיקר נגע למסמכים בהתחלה, והתשובה הייתה HTML, לא היה עדיין ריספונס קוד או שום דבר, כל מה שהפרוטוקול הזה ידע להעביר זה קבצי HTML. ומה שאתם רואים פה זה מלוא הספק של 0.9. אני רוצה רק להגיד כבר עכשיו שתשימו לב שבריקווסט אין את הדומיין, אין את הכתובת, שלה, לצורך העניין ynet.coil. והסיבה לזה שהכתובת ביחד עם ה-DNS למעשה שימשה כדי להגיע ל-IP, להקים את הקשר של ה-TCP IP. ברגע שהקשר הוקם, באותה נקודה ב-HTTP לא ראו עניין להעביר את הדומיין עוד פעם. זה ישתנה קצת בגרסה 1.1, אני מקדים את המאוחר. אני מדלג פה על מה שכתוב פה, כי אני אגע בזה אחר כך. מה שאתם רואים פה זה את הדפדפן הראשון, את ה-World Wide Web, ככה הוא נקרא.
מערכת הפעלה פה זה נקסט, זה המערכת שסטיב ג'ובס פיתח אחרי שהוא פותר מהבורד של החברה שאותה הוא הקים, אפל, אחר כך הוא יחזור אחרי שהם יקנו את נקסט בחזרה, ומה שאתם רואים זה את כל הדברים שהייתם מצפים מדפדפן אינטרנט היום, אמנם לא בעיצוב הכי מדהים, אבל יש פה את הבק ואת הנקסט, יש פה HTML שלדעתי יהיה מוכר לכם, כאילו אתם יודעים, יש פה את הטייטל טאג, את ה-A טאג, את הבולד, את האיטלי, כל הדברים כבר נמצאים כאן, וה-World Wide Web כדפדפן ראשון פתח את הדרך לעוד דפדפנים אחרים שיגיעו, שזה וואלה, www, Airwise ומוזייק, שהוא התחיל להיות איכשהו פופולרי, והוא אחר כך התפתח לנטסקייפ. גם מוזייק וגם נטסקייפ פותחו שניהם על ידי מרק אנדריסן, ומאוחר יותר נטסקייפ יעבור אופן סורס, ויקרא מוזילה, והיום פיירפוקס, ועל זה אפשר לקרוא, אינטרנט אקספלורר זה מה ששבר את נטסקייפ, היה על זה מלחמות שנקראו בראוזר וורס, ואפשר ללמוד על זה עוד ב... סרט שנקרא Revolution OS, אני מאוד מאוד ממליץ. Today, now it's telling me this presentation is devoted to the HIRC. Natural question is, what's that? אוקיי. אז מה שרציתי להראות פה זה חלק מדבר שנקרא The Mother of All Demos. זה דמו שניתן ב-1968, ואתם תראו שם כמעט את כל מה שיש גם באינטרנט, עד כדי online conferences וכולי. מה שאני רוצה להראות זה שהקונספט של הייפרטקסט היה קיים כבר אז, הקונספט של ללחוץ ללינק ולהגיע למסמך אחר. מה שטים בעצם הצליח לעשות זה להביא את זה אל המס אדפטיישן, ובמובן הזה הוא באמת נקרא אבא של ה... לא אגיד האינטרנט של ה-World Wide Web. אז קצת היסטוריה, קצת טיימליין, לקראת סוף 91 כבר יש 10 אתרי אינטרנט, רק ב-92 ניתן פורט 80 ל-HTTP, ב-93 הניו יורק טיימס פרונט פייג' מגיע לאינטרנט, ב-94 כבר יש 3,000 אתרים, יהו אחד מהם, וב-95 האינטרנט הישראלי התחיל עם וואלה. אני מוכרח רק לומר, אני למדתי מדעי המחשב בשנת 92, אז זה ממש היה, אתם אולי פחות מתרגשים, אבל זה באמת היה, ודפדפנים ראשונים, ולקלוש באינטרנט, זה באמת היה ממש חדש, כלומר, לפני כן היה מערכת הפעלה דוס, הממשק גרפי היה אולי באמת במערכות של אפל, היה יותר ממשקים גרפיים של מערכות הפעלה, ואחר כך התחיל ווינדוס, ווינדוס 3, זה ממש הייתי משתמש גם, ווינדוס 3, 3.11, זה הווינדוסים הראשונים, אבל באמת דפדפנים ואינטרנט וכל העולם המונחים הזה, זה באמת היה בשנים האלה, זה באמת היה חדש, אפילו מנוע חיפוש לא היה, כדי לדעת מה יש באינטרנט, איזה דברים יש, היו ספרים, אפילו ספרים שמספרים לכם על כל מיני אתרים שיש ברשת. עד כדי כך. היה את הקונספטים של פורטלים, שדרכם הייתם מגיעים לדברים וכולי, אז אני, אתה נגעת בפן האישי, אז המסמך פורסם ב-89, שם אני נולדתי, וב-2002 יצא אתר הראשון שלי לאינטרנט, אז יש לי קצת, אם מדברים על נגיעה אישית, ואני ברמה האישית מאוד התרגשתי להכין את ההרצאה הזאת, זה פשוט כיף לראות את ההיסטוריה הזאת. ובחזרה לענייננו, אז האינטרנט הישראלי התחיל איפשהו ב-95, בשנת 2000 ויינט יצא, זה נראה היום כתופעת טבע שהייתה שם תמיד, ומפה אני קופץ כבר ל-HTTP 1.0. אני רוצה להגיד על גרסה 1.0, שכמה שניסיתי לחקור, לא הצלחתי למצוא באיזה נקודה דפדפנים התחילו להשתמש ב-1.0, להערכתי אף דפדפן חוץ מהראשון של טים, כולם עבדו כבר עם 1.0, זאת אומרת 0.9 היה רק ב-World Wide Web הראשוני של טים, ומשם זה כבר היה 1.0. מה שיש לנו בגרסה 1.0, העדכונים מגרסה 0.9, זה שיש לנו עוד methods, חוץ מהמילה get, יש לנו גם את ה-post, put ואחרים, אני אגע בהם בהמשך. אנחנו מוסיפים את ה-HTTP version לבקשה, ל-request, והסיבה לזה זה גם backward compatibility וגם forward compatibility, זאת אומרת, כשדפדפן ישן יוציא פקודה ל-1.0, הסרבר העתידי ידע איך לענות לו, וזה פועל גם ל-backwardness. עכשיו,
נוסף הקונספט של HTTP headers, גם ב-request וגם ב-response, וב-response אנחנו נוסף עוד header מסוים, ה-content type, שמה שהמשמעות שלו היא שיותר מה-HTML יכול לעבור, אם בגרסה 0.9 כל מה שיכל לעבור זה HTML, אז פה אנחנו כבר מעבירים content type, ואנחנו יכולים להעביר דברים אחרים, גם תמונות לצורך העניין, ומוזיקה וכו'. ב-response אנחנו מקבלים את הקוד response, גם עליו אני ארחיב בהמשך, ואם הייתה אם לצורך העניין יש שגיאה, אז יגיע קוד 400 כלשהו. בעבר, לפני גרסה 1.0, פשוט ה-HTML עצמו אמר מה השגיאה, וזה לא היה machine readable וכולי. אז מכאן כבר ה-response code הופך להיות machine readable. מה שאנחנו לא רואים עדיין, וזה יגיע בגרסה מאוחרת יותר, זה שלא עובר עדיין הדומיין, אוקיי? ואני אגע בזה עוד קצת בהמשך. בגרסה 1.0 של HTTP אנחנו מקימים קשר של TCP/IP עבור כל בקשה. אם במסמך הזה ביקשתי תמונה, במסמך הזה למעשה זה TCP/IP connection נוסף כדי להעביר את התמונה הזאת. זאת אומרת, הוקם קשר חדש כדי לבקש את התמונה. באמת אתם רואים את ה-content type פה של text gif. אז זה העניין של גרסה 1.0, בגרסה 1.1 כבר אפשר לעשות reuse לאותו connection. אז זה מה שאתם רואים פה על אותו TCP/IP connection שהוקם, אז יש שתי בקשות, גם בקשה, response, ובעיקרון יכלו לעבור עוד הרבה אחרים, כמובן שזה מוריד דרמטית את ה-overhead. הקשר הזה לא יחזיק for good, זאת אומרת, ברגע שנסיים את ה-initial payload, אז הקשר הזה יתנתק עד שיהיה לחיצה על לינק כלשהו. זה ישתנה עם ה-web socket שאני אדבר עליהם לקראת סוף ההרצאה, אבל בנקודה הזאת ולפחות ב-15 שנים שאחרי שהגרסה הזאת יצאה, זה מה שהיה ל-web להציע. וגרסה 1.1 של HTTP הציגה דבר מהפכני, וזה ה-host header. וה-host header בעצם, מה שהוא אפשר זה לאותו שרת HTTP לשרת יותר מדומיין אחד. זה היה מהפכני. ואחד השרתים הראשונים שמימש את זה, היה שרת שנקרא אפאצ'י, היום כבר פחות משתמשים בו, שמומש על דפדפן אחר, שהשורשים שלו מגיעים ישירות מהדפדפן HTTPD שטים עצמו מימש. זאת אומרת, אפשר ממש לראות את ההשתלשלות מהעבודה של טים אל אפאצ'י, ואפאצ'י היה הקילר אפ של לינוקס שהתחיל בשנת 91 והביא את לינוקס לפרומיננסי. שוב, אני ממליץ על רבולושן אוס שממש מדבר על התקופה הזאת של האינטרנט. במובן הזה, ההדר המסכן הזה, ההוסט הדר, שינה את העולם, כי היום המון דברים, פלאפונים, אנדרואידים, משתמשים בווריאנטים של לינוקס. זה שלאפאצ'י היה את היכולת לתמוך בזה, ממש היה לזה השפעה מאוד גדולה על ההתפתחות של לינוקס. הרבה זמן הסטאק של לינוקס, אפאצ'י, PHP ו-MySQL היה הסטאק שהשתמשו בו ל-Web Development. ואני רק רציתי להגיד, ההתפתחויות חייבות להיות במקביל. זאת אומרת, גם אם שרת היה מתחיל לתמוך ב-host header, אם הדפדפנים לא היו מתחילים לתמוך בקונספט הזה גם כן, אז לא היה לזה משמעות. אז ההתפתחות של ה-Web היא תמיד סטפ ביי סטפ, שגם השרתים תומכים במשהו וגם הדפדפנים תומכים במשהו. הלאה. עוד עדכונים לגרסה 1.1 זה שהדפדפן יכול להגיד איזה סוג של תכנים הוא מוכן לקבל. פה אני יכול, אתם יכולים לראות שהדפדפן אומר, אני יכול שהקונטנט שתחזיר אליי יהיה GZIP. ואם השרת תומך בזה, אז הוא באמת יחזיר לו קונטנט שהוא דחוס. יש לנו יכולת להעביר chunk responses, זאת אומרת responses שאנחנו לא יודעים מראש מה יהיה הגודל שלהם. תחשבו שאם עכשיו אנחנו עושים איזשהו סטרימינג לקובץ מאוד גדול שהוא נוצר on the fly, אני לא יודע מראש מה הולך להיות הגודל שלו, אני יכול להעביר אותו בצ'אנקס, זה עובר על אותו HTTP connection, ונוספו עוד מנגנוני קאשינג, גם בהם אני אגע בהמשך. בנקודה הזאת אני רוצה לחדד טרמינולוגיה. בצד שמאל request, בצד ימין response. גם ל-request וגם ל-response יש start line.
אחרי הסטארט ליין אנחנו מגיעים ל-HTTP headers, שגם ל-request וגם ל-response יש אותם, שורה ריקה ואזור שנקרא body. אוקיי? אז זה כל הטרמינולוגיה שצריך לדעת כרגע, סטארט ליין, header, empty line ו-body, גם ל-request וגם ל-response. אני עכשיו אגע, אני אעבור על כל אחד מאלה בנפרד, אני אתחיל מהסטארט ליין של ה-request. אז ה-request מתחיל בעצם עם עם ה-request method, אוקיי? וה-request method, התחלתי מההצגה של גרסה 0.9 של HTTP, שכללה את ה-get method, אבל יש עוד שלל request method אחרים שהצטרפו, לא כולם בגרסה 1.0, אבל אני כבר לא מבדיל בין הגרסאות. עכשיו שאני מדבר, תניחו שאני מדבר על 1.1, אוקיי? לא על 2 עדיין, על גרסה 1.1. בנקודה הזאת אולי גם חשוב להזכיר, את העובדה שבהתחלה זה לא היה גם, כלומר, על כל בקשה הייתה תגובה ובזה היה נסגר חיבור. כלומר, אם היינו רוצים עוד דברים נוספים, אז היה בתור בקשות חדשות ותגובות חדשות. כלומר, זה לא היה איזה חיבור לאורך זמן או משהו כזה. בוא נחדד את זה, אוקיי? אם בגרסה 1.0, מה שאתה אומר היה מדויק, בגרסה 1.1 נוסף ההדר שאני הולך לגעת בו בהמשך, שמאפשר לנו לשמור את הקונקשן עוד קצת פתוח. זאת אומרת, אם יש עמוד HTML שכולל קבצי JavaScript ותמונות וכולי, המכלול של ה-init payload היה יכול לעבור, כמו שהדגמתי כאן, על אותו הקונקשן. אוקיי? אם אחר כך המשתמש לחץ על לינק נוסף, שם יוקם קשר נוסף. אבל הקונספט הזה של Keep Alive, הוא זה שאפשר את זה, אפשר למעשה להשתמש באותו הקונקשן. וברגע שראו שלמשך, במקרה הזה, בקליפ הלייב, הנה, אז יותר מ-5 שניות לא היו עוד בקשות על אותו הקונקשן, אז הוא התנתק. אוקיי, אז זה אוקיי, זהו. אז, וזה תוספת של גרסה 1.1, שבגרסה 1.0 באמת זה היה אוברד מאוד מאוד משמעותי, שהכביד על הזמן שלקח לדברים לרדת, שלא לצור. חזרה לכאן, ההבדלים בין המתודות השונות הם הבדלים של מינינג, והרבה פעמים במה שקשור לווב, גם ב-HTML, אנחנו מדברים על מינינג, אבל יש להם, הם מחולקים לפי האם יש למשל ריספונס, האם יש בדי, האם יש את החלק הזה בריספונס כן או לא. הנושאים האחרים זה האם זה סייף, מה הכוונה בסייף, האם לקריאה יהיה השפעות על השרת. אני אתן דוגמה, אם למשל קניתם כרטיס טיסה, אז הבקשה שלכם לקנות כרטיס טיסה משפיעה על הדאטאבייס של השרת. לעומת זאת, אם אנחנו עכשיו מבקשים את ויינט, את העמוד הראשי, אנחנו לא משפיעים על הדאטאבייס. כמובן שיש תוצרי לוואי של הבקשה הזאת, כמו כל מיני לוגים, אולי קאונטרים על כמה צפיות היו, דברים כאלה, אבל הכוונה היא שחוץ מהסייד אפקט האלה, לא היה השפעה כמו, אתם יודעים, שליחת הודעה חדשה או משהו משמעותי. אז זה הכוונה בסייף, זאת אומרת, אני יכול להוציא כמה פקודות גט שאני רוצה, ולא יהיה לזה השלכה, לא יהיה לזה השלכה. העניין הנוסף זה קונספט שנקרא אידימפוטנט. פקודה שהיא אידימפוטנט, הכוונה היא שאם אני עושה את אותה פקודה כמה וכמה פעמים, התוצאה תהיה זהה. אז כמובן שאם אני קורא משהו, אם אני קורא את אותו הריסורס כמה וכמה פעמים, אז אני מצפה לאותה תגובה, כמובן בהנחה שהקונטנט לא מתעדכן, כן? אבל לעומת זאת, אם עכשיו אני אשלח הודעה בצ'אט, ואני אשלח את אותו ריקווסט עוד פעם ועוד פעם, למעשה יהיה כמה וכמה הודעות שהן זהות. אז במובן הזה, הפקודה של שליחת הודעה לצ'אט היא לא אידימפוטנט. לעומת זאת, מחיקה של הודעה מצ'אט, היא כן תהיה, כי אם אני מוחק את הודעה XYZ, ברגע שהיא נמחקה, אם אני אוציא עוד הפעם את אותה פקודה למחוק אותה, כבר, השרת פשוט יגיד, זה כבר מחוק, לא יהיה לזה השלכה נגטיבית. הדבר האחרון זה האם זה קשבל כן או לא. אני רוצה להעיר פה שבווב דבלופמנט פרקטיס, בפועל משתמשים כמעט רק וגט ופוסט, הדפדפנים עושים קצת שימוש בהד, מעט מאוד רואים את האלה, אני אגע בקונקט בהמשך, בהקשר של ווב סוקטס, אבל מעט מאוד רואים את השאר. יתרה מזאת, אפילו
פקודה כמו לשלוח הודעה, יש שיגידו שהיה אפשר להשתמש בפוט, בפועל משתמשים בפוסט לרוב הדברים, אפילו על עוד קבצים, כמעט הכל עובר בפוסט. אני אמשיך. אז אני אתחיל מפקודת גט. הפקודת גט במעצם משמשת לקריאה של מידע. הבאתי פה דוגמה לגט, איזשהו ריסורס. הפקודות גט, בגלל שהן פקודות של קריאה, הן קשבילי, אפשר לעשות להן קש. והקש, כשאני אומר קש, הכוונה שזה יכול להיות בכמה רמות, או ברמת הדפדפן, או ברמת הפרוקסי, או ברמת ה-CDN, יכול בכל רמה לעשות לזה קש. כמה קש יהיה, זה בשליטת השרת. השרת יכול להגיד, עבור העמוד הזה אני לא רוצה שתעשה קש, או עבור העמוד הזה אתה יכול לעשות קש לשנה אפילו, כן, עם ריסורס שידוע שהוא ממש לא הולך להתעדכן. האם זה יכובד, כן או לא, על ידי הדברים שבדרך, זה כבר שאלה אחרת. למשל, אם למחשב אין מספיק זיכרון, הוא יכול לדחות את הבקשה לקש, ואם הריסורס גדול מדי, הוא יכול לדחות את זה גם כן. אני מדבר פה על הדפדפן. הריקווסטים האלה יכולים לעבור בוקמרק. אף פעם אסור להעביר בהם מידע שהוא סנסטיבי, לא רק בגלל שזה פשוט שגוי במהות, זה מפקודה שנועדה לריד, אבל גם בגלל שאם אתם תעבירו בפקודה איזשהו, למשל סיסמה פה, זה מאוד סביר שזה יעבור לוגינג בהרבה מקומות בדרך, ואפילו בשרת המקבל, הלוג של השרת בדרך כלל מכיל את השורה הזאת, אז זה לא משהו ש... כדאי לעשות אותו. אני רוצה רק להעיר, יש את הקונספט הזה של get parameters, הפרוטוקול עצמו של HTTP לא מכיר בהם, זאת אומרת, זה התפתחות מאוחרת, אז זה מאוד מאוד נפוץ היום הקטע הזה, אבל זה לא חלק מהאספק. עוד משהו, כל מה שמופיע אחרי ההש לא עובר בכלל לשרת, אז זה לא יצא אף פעם מהבראוזר, הקטע הזה. והאידנטיפייר של הריסורס זה כל הקטע הזה, ואם עכשיו יהיה קש ברמת ה-CDN או השרת וכולי, זה מה שיגדיר אותו. לצורך העניין, אם הייתי מוסיף פה אמפרסנד, זה כבר ריסורס חדש, זה לעניין של הגט. עכשיו, ה-head command זה בדיוק כמו גט, רק שהוא לא יחזיר את הבאדי של הריספונס. אני אדגים את זה עם קוד קצת, הנה. אז אם פה, אני אמצא משהו קצת יותר מעניין, אם אני אמצא. אז כן, אז אם פה תדמיינו שעבר קובץ של 200 מגה, ואתם רוצים לבדוק האם הקובץ הזה יתעדכן, אז אם במקום הפקודה get אתם תוציאו את הפקודה head, כל מה שישלח על ידי השרת זה רק חלק של ההדרים, וככה אתם תוכלו לבדוק האם היה בכלל עדכון, בלי הצורך להתחיל להעביר עכשיו את כל הקובץ הזה. אז אני קורא להד דרך to test the water, האם היה איזשהו עדכון שם. אז זה לגבי הפקודה head. פוסט, אז פוסט זה הכי פופולרי לשליחה של נתונים. הפקודות פוסט לא יישארו בדפדפן, אי אפשר לעשות להם בוקמרק, אין להן, ברמת הפרוטוקול אין להן ריסטריקשן לגודל של הבאדי שאתם יכולים לשלוח. פה לדוגמה יש שליחה של פורם, מתי שעושים קליק על סבמיט ב-HTML, מה שנוצר זה פקודת פוסט, שנשלחת לדפדפן. טכנית אפשר גם בגט, אבל בדרך כלל זה מה שנעשה. ברמת הדפדפנים כן מגבילים את זה לשתי ג'יגה, אז תדעו שאם אתם מעלים קובץ שמעל שתי ג'יגה, יהיה צורך באיזשהו פתרון אחר. אולי היום כבר יש פתרונות נוספים. עכשיו, ברמת ה-RFC, פה כתוב שפוסט הוא קשבל, אפשר טכנית ברמת הפרוטוקול לעשות קשין לפקודות קש, אלה פקודות פוסט, הדפדפנים לא תומכים בזה בפועל, ותניחו שזה not cacheable, אבל הטבלה פה בגלל הדיוק כותבת שכן. הקשין קורה רק לפקודות get ו-head בפרקטיקה. הוא לא safe והוא לא idempotent. בגלל זה הדפדפנים, אחרי שאתם עושים submit למשהו, אם תנסו לרענן את העמוד, או אם תנסו לעשות back למשהו שיתקבל בפוסט, הדפדפן יזהיר אתכם, האם אתם באמת רוצים לעשות את הפעולה הזאת, כי זה יכול, המשמעות שזה יכולה להיות, לקנות עוד כרטיס תעופה, או עוד חיוב בכרטיס אשראי, או whatever. כמובן שיש על זה עוד הגנות, אבל טכנית, זה פקודה שנושבת ל-not safe, אם תריצו אותה פעם אחת, אז יש לזה השלכות שליליות.
משמש המון ללוגין, לפורם סאבמישן, לפייל אפלוד, ברמת השרת, החלק של הבאדי שאתם שולחים בפוסט ריקווסט, בדרך כלל לא יעבור לוגינג. בגלל זה, נוטים לה, נגיד אם עושים לוגין לאן שהוא, אז יעבירו את זה בפוסט, וכמובן ב-HTTPS, ב-Secure, אבל זה יותר בטוח. אני ממשיך הלאה. פוסט ורסס פוט, אמרתי, בפוט כמעט ולא משתמשים, אבל ההבדל העיקרי ביניהם שפוט נחשב לאידימפוטנט. זאת אומרת, פוט אפשר לעשות יותר מפעם אחת, והוא אמור לא להיות לו השלכות שליליות, זה ההבדל המהותי בין השניים. בשאר הפקודות אני לא נוגע, פשוט מקוצר זמן. אם נגעתי עכשיו ב-request line, start line, אני עכשיו נוגע דיברתי על ה-response start line, אני עכשיו נוגע ל-request start line, אוקיי, זה ה-request start line. הוא תמיד יתחיל במה היה ה-response code, והאם הבקשה הצליחה, כן או לא, ויש מגוון של מחלקות של response code, אלה הפופולריים ביותר, ה-response code זה פופולריים ביותר, מוזילה Developer Network מונה יותר מ-61 קודים, אוקיי? אז זה ממש טעימה מהקודים, אבל המחלקות הן מחלקה 200 ו, 300 ו, 400 ו, 500 ו, 2.0.0 זה המוכר לנו, הסקסס, הוא לא מוכר פשוט בגלל שאם משהו הצליח לא כל כך רואים את המספר, הכי מפורסם זה 404, שאנשים רואים די הרבה, 300 ומשהו נוגע ל-redirections, אם אתם רוצים להגיד, הכתובת הזאת היא עכשיו נמצאת במקום אחר, יש הבדל בין באופן זמני נמצאת במקום אחר, במצב כזה, אם הדפדפן תנסו לגשת לאותו כתובת, הוא ינסה שוב, אבל ב-301 הדפדפן לא ינסה יותר, והוא עצמו יעשה קשינג ליעד שהתבקש ממנו. פקודות 400 זה client error, פקודות 500 זה server error, כמו לדוגמה, bad gateway שהרבה פעמים רואים, not implemented, אם השירות לא available וכולי. פה יש גם בדיחות פנימיות שנכנסו ל-RFC, יש את 418 IMT pot, שזה indicate that the server refused to brew coffee because it is permanently a teapot. זה ישירות מה-RFC. Headers? Headers, יש לנו גם ב... אתם עדיין שומעים אותי? כי אני רוצה רק לוודא. תמיד. יופי. תמיד. אוקיי, אז headers יש לנו גם ל-request וגם ל-responses, ההדרים מתחלקים באופן קונספטואלי לשלוש מחלקות, בפועל אין הבדל מהותי, זאת אומרת אין הבדל בסטרקצ'ר, במבנה של הסוגים השונים, אבל המחלקות השונות יש שני סוגים שעוברים גם ב-request וגם ב-response, הדרים כלליים כמו ההדר שאומר באיזה תאריך הפקודה, המסג' נשלח, כמו date, ויש דברים שנוגעים לרפרזנטיישן של המידע, באיזה פורמט הוא, מה הקונטנט, מה הלנגוויג', האם יש קומפרשן, אין, מה הגודל וכולי. הסייז יגע לבאדי, הסייז תמיד נוגע לבאדי. ובאדי יכול להיות, למשל בפוסט, גם בריקווסט, אוקיי? זה לא נוגע רק לריספונס. עכשיו, יש לנו הדרים שהם נוגעים או רק לריקווסט או רק לריספונס, לדוגמה, מה שכבר מניתי, למשל, ה-host header, user agent אומר מה הסוג של הדפדפן, מה ה-type של הנתונים וכולי. ב-response header, יש לנו, לדוגמה, בקשות לרישום של cookies, מידע מהסרבר, מה ה-type שלו, לדוגמה, פה יש לי סרבר של אפאצ'י, אם אני לא טועה, לא, כן, הנה, אז פה יש אפאצ'י סרבר. בדיוק כמו שה-user agent אומר לנו מה הדפדפן, אז הסרבר אומר לנו מי הוא. כמובן שאי אפשר לסמוך על זה. כל זה יכול להיות פייק לחלוטין, אבל אם זה לא פייק, אז זה יכול להיות שימושי בכל מיני סיטואציות, הם לא חייבים להופיע באורדר הזה, במקרה יצא שכל ה-request header הופיעו פה וכולי. יש יותר מ-124 הדרים, אז קצרה יריעה מלחסות יותר מסתם טעימות, אז host, user agent, דיברתי על החבר'ה האלה, אני ממשיך הלאה. קשינג, אז גם לגט וגם להד יכול להיות קש, לשאר הפקודות אין, תתעלמו מזה שספק לא אומר שלפוסט אפשר, הקשינג יכול לקרות בכמה רמות, או בבראוזר, ברמת ה-CDN, בפרוקסי, הדפדפן יכול לבקש
גרסה חדשה של משהו שהוא עשה לו קש, או אפילו משהו ששמור בפרוקסיז או ב-CDN, על ידי שליחה של ההדר, של ה-request header, cache control no cache, כמובן שה-CDN לא חייב לכבד את זה, גם השרת לא חייב לכבד את זה, וכשהסרבר מחזיר לנו ריספונס, הוא אומר לנו כמה זמן להחזיק אותו בקש. גם זה, כמו שאמרתי, הבראוזר לא חייב לכבד את זה, אז אי אפשר ממש לסמוך על זה, אבל בדרך כלל הבראוזרים כן ינסו לכבד את זה, פשוט כדי להפחית בתעבורה. אז אם כבר יש משהו שהוא קש, ואנחנו רוצים לבדוק האם יש גרסה חדשה, אז דרך קריאה לפקודה head אפשר לבדוק את זה. ויש סיטואציות שבהם עושים את זה ובהם לא. העניין הוא שקשינג לבד היה יכול למלא הרצאה מלאה, ב-RFC של HTTP קשינג יש יותר מ-38 עמודים, ובאופן כללי קשינג ידוע כאחת הבעיות הכי קשות במדעי המחשב, ביחד ל-how to name stuff, ופה שמתי כמה בדיחות על העניין הזה. קוקיז, אז demystifying cookies, אוקיי? קוקיז בסך הכל, אנחנו מציעים בקשה לשרת, השרת אומר לנו, אוקיי, זה הסשן ID שלכם, מכאן והלאה, מתי שאתם מבקשים ממני משהו, בבקשה תוסיפו את זה שאני אדע שזה הסשן הנוכחי, אוקיי? במהות שלהם, הם נועדו לשמור סשנים, וכשיש לנו שמירה של סשן, אנחנו יכולים לעשות כל מיני דברים, כמו לזהות משתמש שביצע לוגין, בלי שהוא יצטרך לעשות עוד פעם לוגין. אם היוזר הוא לא לוגדין, למשל, יש אתר קניות ורוצים להוסיף משהו לעגלה, בלי שהמשתמש עדיין עשה לוגין, הדרך לשמור את הסשן הזה זה בעזרת קוקי. וגם שמירה על יוזר פרפרנס, לצורך העניין, הייתם יכולים לשמור קוקי שמבקש שהדף יהיה בדארק מוד. במהות אבל הכל נוגע לשמירה של סשן. לקוקיז יש קונפיגורציות, כמה קונפיגורציות, גם קוקיז זה תחום מאוד מאוד עמוס של מה אפשר לעשות עם קוקיז, לקוקי יכולה להיות בקשה לאקספירציה, האקספיריישן יכול להיות לסשן בלבד, זאת אומרת השרת יכול להגיד תחזיק את הקוקי הזה עד מתי שהחלון נסגר, או עד שהדפדפן נסגר, הערה על זה, גם זה לא בהכרח מכובד, ה-World Wide Web זה ה-Wild West, אוקיי? הכל ברבון מוגבל בנושאים האלה. כמובן שאם ביקשתם לשלוח קוקי, הדפדפנים היום יכולים לאפשר למשתמש להגיד, אני לא מוכן לשמור קוקיז בכלל, אוקיי? וגם על זה יהיה לי עוד שנייה סלייד. אז דוגמה לפופולר קוקיז, expiration, האם אפשר להעביר את המידע ב-HTTP? לפעמים יש לנו סיטואציות שבהן תמונה למשל יכולה לעבור ב-HTTP, ומידע אחר יעבור ב-HTTPS. היום הרבה פחות, אבל בעבר היה את המיקסט קונטנט הזה. ומה שעולה השאלה, האם להעביר את הקוקי ב-HTTP? יש קוקיז שהם פחות סקיור, ויש כאלה שהם יותר, אבל אם לצורך העניין בקוקי יש מידע שהיה מאפשר למישהו לגנוב את הסשן ולהזדהות כמשתמש מחובר, אז ברור שאסור לו לעבור על HTTP. האם אפשר לקרוא אותם על ידי JavaScript? ב-JavaScript אנחנו יכולים לקרוא חלק מהקוקיז, זה נשלט על ידי השרת. השרת יכול להגיד, את זה אפשר לקרוא עם JavaScript ואת זה לא, זה יכובד על ידי הדפדפנים מסיבות הבטחתיות, וכמובן שאם זה לא נקרא על ידי דפדפן, אז זה לא רלוונטי. דוגמה לסט קוקי, זה הגיע משרת, אוקיי? זה לא מה שהגיע מהריקווסט, זה הריספונס ששרת אומר לנו, זה הקוקי איי-די והווליו שלו, מתי לעשות לו אקספירציה, סקיור נוגע להאם מותר להעביר אותו על HTTP או לא, זאת אומרת, אם זה סקיור רק על HTTPS, HTTP only, הכוונה שג'אבסקריפט לא יוכל לקרוא אותו. מכאן שוב, יש עוד המון דברים אחרים, אני מפאת קוצר זמן אי אפשר להיכנס. הערה אחת על האם קוקיז באמת היו מהפכה, האם הם היו באמת הכרחיים, לדעתי, היינו נדרשים לשמירה על סשן, אז היום אפשר להגיד באופן גורד, absolutely no, כי אפשר לשמור סשן גם עם local storage, אוקיי? אני אולי אגע בזה בדמו שאני אעשה תכף, אבל יש לנו עוד דרך לשמור סשן, העניין הוא שזה לא עובר ב-HTTP בהדרים, זה יעבור בדרך אחרת, אוקיי? אז local storage מהווה תחליף, אבל אפילו לפני שהיה local storage זה התפתחות טיפה מאוחרת ב-web development, היה אפשר בפלש, מי שזוכר, לשמור מידע שהיה אפשר לקרוא אותו אחר כך ולשמור ככה סשן, אז גם מי שחסם קוקיז לחלוטין בשתי השיטות האלה אפשר. עוד נקודה הנקודה אוקיי, כדי לשמור סשן למטרות לגיטימיות,
לא באמת צריך קוקיז, אבל למטרות לא לגיטימיות, כמו אדס טראקינג וכולי, יותר מורכב, זה פשוט נעשה הרבה יותר מורכב, לדעתי, למי שיש מספיק בדג'ט ויצירתיות, יש דרכים לעקוף את זה, וזה מביא אותי לדעה האישית שלי שאני חולק פה איתכם, שהחשש והפחד והפאניקה וכל מה שאנחנו רואים ביוזר אינטרפייס של אתרים אירופאים, של האם אתם מוכנים לקבל את הקוקיז כן או לא, זה פשוט פגיעה באיכות, ביוזר אקספיריאנס, בלי הצדקה אמיתית, יש לזה מעקפים. ה-State of the Art, אגב, נקרא בראוזר פינגרפרינטים, אפשר לקרוא על זה עוד. דפדפן יחידי שמצליח להתגבר על זה טוב זה Brave, אגב. על browser fingerprinting. אוקיי, web sockets. אז אני כמעט מסיים, אוקיי? אני שירות פה מעט סליידינג. דני, אני ב-35 דקות, מה המצב? בסדר, אמרתי שאני צריך לגלוש טיפה, אז נגלוש. אוקיי, אוקיי, הלאה. אז מה זה web sockets? web sockets מרחיבים, לא מרחיבים, הם רוכבים על HTTP, מאוד מאוד קשה לפתח דברים חדשים מאפס. אז מה שקרה זה פשוט השתמשו ב-HTTP, השתמשו בהדרים של קונקשן עם upgrade ו-Web Socket. אז אם מעבירים, זאת אומרת, השרתים שתומכים ב-Web Sockets יודעים שאם הם מקבלים את שני ההדרים האלה, זה לא באמת HTTP request, זה Web Socket request, והם עוברים בעצם upgrade ל-Web Socket. מה ש-Web Socket עושה זה full duplex TCP IP שמאפשר גם לשרת וגם לדפדפן להעביר הודעות, בניגוד ל-HTTP, ה-Web Sockets נשארים פתוחים בשני ה-ends כל הזמן, כל קצת יכול כמובן לבטל קשר, או אם היה interruptions, אז יוקם קשר מחדש, אבל בעיקרון לאורך כל הסשן יהיה Web Socket פתוח. אחד הדברים האדירים שזה אפשר, שהיה בעבר מאוד מורכב לעשות, זה אם למשל עכשיו פיתחתם אפליקציה שיש לו צ'אט, ומגיע מסאג' חדש ממישהו, הדפדפן יכול, סליחה, השרת יכול לשלוח לדפדפן, הגיע מסאג' חדש. בעבר הדרך היחידה לפתח את זה, זה או להחזיק HTTP connection פתוח המון המון זמן, שזה משהו שהדפדפנים והשרתים לא היו יותר מדי רבים, אבל הדרך היותר סטנדרטית הייתה לעשות את זה לדרך פולינג, כל 5 שניות, לשאול את השרת, יש משהו חדש, יש משהו חדש, אז Web Sockets מאפשרים להימנע מזה. הוא עושה פוש עכשיו. הוא עושה בפוש, בדיוק. ולא רק זה, זה פול דופלקס, זאת אומרת, אתם יכולים לדבר באותו זמן אפילו, אוקיי? אני חושב שנגעתי פה בהכל. אז היום זה הבקבון של ה-Web Apps, זה בעצם מחליף את ה-Ajax Request, למי שיצא לו לגעת בזה. Notable Limitations, אין קאשין, כי זה מין Live Connection, זה כמו שאין קאשין לרדיו לצורך העניין, ובגלל זה יש לזה יותר עלות ברמת ה-CPU. הדבר הנוסף הוא שבעצם צריך להחזיק את כל הקונקשנים האלה פתוחים, יש לזה overhead גם ברמת המערכת הפעלה וגם ברמת השרת שלכם, שאתם תצטרכו לוודא מה קורה עם כל אחד מהקונקשנים האלה וכולי. זה נהיה מאוד יקר להחזיק את הדברים האלה, למשל 10,000 קונקשנים פתוחים, זה ממש נהיה כבר בעיית סקיילינג, יש איזה פתרונות, אבל זה נהיה הרבה פחות obvious משרת HTTP. מכאן אני רוצה לעבור להדגמה על איך להתמודד עם ה-Web Socket Scaling issue שכרגע מניתי על ידי HTTP caching, אוקיי? ובזה אני אגע בפרויקט שאני עצמי, אני אציג לכם משהו שאני עצמי עשיתי, אז הפרויקט שנקרא JustDo.com, יש לו Distributed Database, זאת אומרת, JustDo זה מערכת לניהול משימות, היא בסקיילים מאוד גדולים, היא משמשת חברות מאוד גדולות, יכולות להיות אפילו 200,000 משימות למי שחשוף לכל המשימות, וכל המשימות למטרה שהדברים ירוצו מאוד מאוד מהר, אם אנחנו עושים פילטרים על משימות או סרצ'ים וכולי, הכל עובר on the wire, בטעינה הראשונית, ומהסיבה הזאת, אם יש פרויקטים 200,000 משימות, זה יכול להיות מגות או אפילו עשרות מגות של מידע, אפילו מתי שזה דחוס. עכשיו, אם מעבירים את כל זה על Web Socket, זה אומר שאין קאשינג, וזה פשוט עושה את זה לא ישים, אוקיי? ואנחנו, ב-JustDo, אנחנו תומכים בעד ל-200,000 משימות, שזה, משם כבר יש בעיות אחרות של סקיילים שלא נוגעות לזה, ואם היה שימוש ב-Web Socket כדי להעביר את הכמות הזאת, זה פשוט לא ישים, זאת אומרת, השרת היה קורס פשוט מכמות ה-CPU, שלא היה מאפשר לאחרים להשתמש. אנחנו מדברים פה על Web Socket, אז ברגע ששרתו באוברלוד למשך יותר מדי זמן, מה שקורה זה שהקונקשנים חושבים שיש להם טיימאוט, וכולם נסגרים. אז זה פשוט הופך את כל הדבר הזה ללא ישים. במקום זה, מה שנעשה,
זה להעביר את ה-initial payload של כל המשימות על גבי HTTP, ולהוסיף קשים. עכשיו, ב-HTTP עובר ה-initial payload, הוא עובר עם חתימת זמן, ומתי שהם מתחברים עם ה-web socket, ה-web socket בעצם מסתכל מה המידע שיש לו, והוא אומר, אוקיי, לי יש את המידע נכון לשעה הזאת, תשלח לי רק את מה שהשתנה, רק את הדיף, אוקיי? ואת זה מה שאני אראה בדמו, אוקיי? עכשיו אני כבר בדמו? אוקיי, אז בצד, אני קודם כל רוצה להראות את ה... אוקיי, מה שיש לי פה זה את ה-web socket, או, אתם יודעים משהו? אני ככה אתן כמה נגיעות, ה-web socket בהדרים אפשר ממש לראות את ה-upgrade שנעשה פה, את ה-connection upgrade ואת ה-upgrade web socket. אני לרגע אדגים, זה אגב... אולי לפני כן תגיד מילה על המסך שאנחנו רואים, שלוחצים F12 והדפדפן. אני באטרף בגלל הלחץ זמן, אבל אני אדגים. זה ה-developer toolbar של קרום, אוקיי? כדי לפתוח אותו במק, זה command shift i, בווינדוס זה F12, וזה גם נתמך בכל שאר הדפדפנים, אוקיי? וזה פיירפוקס לצורך העניין, כן? וגם command shift i או F12 בווינדוס היה פותח את זה. חלק מהדברים שזה מאפשר לי זה לראות את התעבורת נטוורק. תעבורת נטוורק שאני מבקש פה כרגע, אני עושה לה פילטר לפי ווב סוקט. אם אני אראה, אם אני אבקש לצורך העניין את הכל, אז אני אוכל לראות את הבקשה הראשונית שהעברתי. בבקשה הראשונית שהעברתי, אפשר לראות ממש דברים שדיברנו עליהם עכשיו. אפשר לראות את ה-get request את ה-get request שהוצאתי, תמיד ה-request מופיע מתחת ל-response בדברים האלה. אז זה ה-request, הנה ה-host, אוקיי? ה-host header, שאר ההדרים שעברו, הדפדפן שלי אמר, אני יכול לקבל gzip, ובאמת השרת ענה לו, שלחתי לך מידע, ב-GZIP, אוקיי, זה ה-response headers, ועובר איזשהו payload. זה עדיין, אני מדבר פה על הבקשה הראשונית של העמוד HTML הזה לצורך העניין, מה שאתם רואים פה. העמוד הזה, השליחה שלו, זה הבקשה שביצע אותו. אחריו, יצאו עוד המון בקשות אחרות לכל מיני ריסורסים, אם זה ה-CSS file, ה-JavaScript, תמונות וכו'. אוקיי? ואפשר לראות אגב את ה-payload ב-response כאן, אני חושב שככה, אוקיי? זה הריקווסט, בריקווסט של get אין body, כזכור, אז אין פה כלום, מעבר להדרים. עכשיו, אפשר לעשות בקשה רק לראות מה עבר ב-Ajax, או רק לבדוק את הקבצי JavaScript, בצורך העניין אפשר גם לראות רק את ה-Web Sockets. אז פה, אוקיי, אני אמשיך, דני, אתה יכול לשאול חופשי, ואז אני ארחיב, אני רץ כדי שזה... אוקיי, אז אם אני עכשיו עורך פה משהו, תראו מה קרה כאן, אוקיי? זה יתעדכן on the fly, תסתכלו בחלק הזה, אוקיי? אני אעשה פה עוד הפעם, אוקיי? זה יתעדכן מיידית, זה עבר דרך האינטרנט, פה אתם רואים את ה-Web Socket, אומר לי, המשימה הזאת, המשימה שהטאסק ID שלה, כן? הוא הטאסק ID הזה, זה מופיע פה בקצה ה-J2 וכו', המשימה הזאת עברה change, ומה ה-change שהיא עברה? הטייטל הותקן לזה, אוקיי? וזה ממש קרה בפוש. לצורך העניין, אם מישהו היה שולח לי צ'אט, הייתי ממש רואה את זה, אוקיי? עכשיו, כל שאר הדברים יקרו באופן דומה. עכשיו, אני מתקדם ישירות להדגמה של הקשינג, אוקיי? אני הולך לבצע דבר שנקרא hard refresh, ואני רוצה ש... אוקיי, עדיין לא עשיתי. אני רוצה שממש לספור את הזמן, בשניות שלוקח לעמוד לעלות, אוקיי? אז אני הולך לעשות את זה עוד... אוקיי, אני אעשה את זה עכשיו. Hard reload, start, אוקיי? אני סופר פה שניות. אני אראה את כל הבקשות שיצאו. זה לקח כשבע שניות להעביר את העמוד הזה. יש לנו פה בפרויקט הזה רק 17,000 משימות, אוקיי? וכולן עברו, אוקיי? עכשיו, זה קרה בשבע שניות, זה הולך לקרות בפחות, אוקיי? אבל אני רק רוצה להדגים איפה המשימות עברו, זה ב-XHR פה, בחלק הזה, אוקיי? פה יש לי את ה... אוקיי, זה מה ששלח לי את ה-initial payload. אם אני אפתח את זה ככה בעמוד חדש, אתם תראו איך זה נראה, זה בעצם ג'ייסון מאוד גדול עם כל המשימות, אוקיי?
וזה קובץ עצום, כן? מתישהו זיפט הוא 1.3 מגה, אם ראיתי נכון. כן, 1.3 מגה דיפלייטד הוא 6.2. אנחנו מגיעים גם לגדלים של 20 מגה, אפילו יותר מזה. עכשיו, הבקשה הזאת, אם אנחנו מסתכלים על ה-HTTP headers, אוקיי? מהדפדפן ב-request header, הדפדפן ביקש no cache. הדפדפן אמר, אני רוצה לקבל גרסה חדשה של הדבר הזה. השרת ענה לו, אוקיי? ומה שהשרת ענה לו, זה שלחתי לך גרסה חדשה, תחזיק אותה לכמות הזאת של השניות, אוקיי? הפרייבט פה בקש אומר לפרוקסיס בדרך, אל תעשו לזה קשינג, כי זה מידע, יש פה מידע של משתמש, אוקיי? שהוא לא בהכרח פתוח. זה בשניות, מה 86400 אומר, חלק ל-60 שניות, 60 דקות, יש פה 24 שעות שזה אמור להחזיק, אוקיי? בפיילוד אני מעביר חתימה של מה הייתה השעה שהדבר הזה עבר, זה לא בדיוק זה, זה כנראה יעבור חלק למעלה, אבל כחלק מהפיילוד יש את החותמת זמן שלו. אם עכשיו אני אבצע עוד רענון של העמוד, אוקיי? ואני עכשיו פותח סטופר שוב, אוקיי? אז ב-4 וחצי שניות, מ-7 שניות, כמעט, קצת יותר ממחצית הזמן, העמוד ניתן מחדש. עכשיו, זה היה הרבה יותר משמעותי אם היו פה 200,000 רשומות, ואתם יכולים לראות שזה, ה-init payload, הגיע מהדיסק קאש, הוא בכלל לא עבר דרך האינטרנט. וזה מה שחסך המון מהזמן. בווב סוקט, אני יכול לראות את הבקשה של הסינקינג, אוקיי? יהיה פה בקשה של סינק, שאומרת, שנייה, היא אומרת, אני רוצה לקבל את כל הטאסקס של הפרויקט הזה, יש לי, אני אראה פה את ה... יש לי את הדייט הזה. זאת אומרת, יש לי את החותמת זמן הזאת, תשלח לי מה שקרה מאז. זו דוגמה לא הכי טובה, כי לא קרה כלום מאז, אבל אני אגרום למשהו לקרות מאז, אני אוסיף פה אחד, ופה שניים. זה כמובן לא חלק מה-init payload שהיה לי, אבל אם אני רענן את העמוד עכשיו, ואני אסתכל שוב על ה-web socket, אז אחרי הפקודת סינק שקרתה, אתם יכולים לראות ש... שנייה, אני צריך למצוא את זה. טאסקס, כן. אז זה הפקודה שבה ביקשתי, אוקיי? אני רוצה ואתם יכולים לראות שקיבלתי בסך הכל שני שינויים, אוקיי? שינוי אחד, כשעוברים השינויים הם עוברים באופן מלא, אוקיי? אז בעצם קיבלתי רק שתי משימות מתוך 15,000. שאלה המשימות שהשתנו מאז ה-init payload האחרון שהיה לי. ובזה בעצם חסכתי כמויות של תעבורה שהיו עוברות דרך האינטרנט אחרת, כן? זהו, זה הסיפור. אני מדגים פה מערכת שאני עצמי כתבתי, אני רוצה לציין, אני לא מדגים משהו שנכתב על ידי מישהו אחר. וזהו, זה מכאן שאלות או... זהו. אוקיי. תודה רבה, היה בהחלט מעשיר.